וואו, דויד גואטה עם סיסיסים. ועכשיו תקשיבו לי טוב לדבר הבא. הנה, הנה. כל מי שזקוק להשתלות שיניים, חיוך פלוס איתנו היום המרפאה המובילה והמתקדמת בהשתלות שיניים שמעניקה לכם בעצם אבחון רפואי מלא, ליווי צמוד של הרופאים שלהם, טיפול בטכנולוגיה מתקדמת ותוכנית טיפול אישית עם צילום סיטי וצילום פנורמי בחינם. שימו לב, 10 מאזינים ראשונים שמספסים עכשיו את המילה סמייל, בעברית או באנגלית זה לא משנה, 10 ראשונים ישלמו בכל טיפול שתלים רק על המבנים והכתרים. איך זה קורה? תסמסו סמייל ל-03-90-22-33. אנשים רבים ממד הילד על שוקולד, ואז מוחדים, ומשתלת הגולות, עם הרבה סתדות. בגלל זה אני עושה חופשה, בגלל חבר, אני מלמל ולמוניה, תחילה בכיף. על אבא מישל ואדון הגרמני, איציק שקשוקה. הלו? אוי! אוי, קלאר! לא, אני פאסו פסה, סאו סגונג'ין כאילו תנקי. אשכי פוי פסאפורט. אינקלוזיבי הרזרבה דו הוטל טאבה פייטה כאילו קרטון אנטיגו מיו. אי נו פונקציונו, אני טיב כאילו פסה דפויס. דשאו... Tá, posso chegar lá no hotel e te passar? Que eu tô dirigindo agora, eu tenho medo de... Já. Tá. Tá bom. Tá bom, obrigado, cara. Tchau, tchau.
גל שרטו. הנה להקת שפתיים. ללא הגבלה ב-19 שקלים ו-90 אגורות לחודש. 19.90 לחודש. חייגו כוכבית 019. לפני כשעה נעצר בכיר במשרד האוצר שברכבו 3 מכונות קפה איטלקיות חדשות. לטענתו קיבל אותן מתנה במסגרת מבצע לחג שעורכת חברת אספרסו קלאב. הוא שוחרר לאחר שחוקריו חייגו כוכבית 4994 וקיבלו גם הם מכונת קפה מתנה. חייגו והמתנה בדרך עליכם. כוכבית 4994. חדש בתל אביב, מעכשיו צחי בשרים, גם בתל אביב. סמים, דרך קיבוץ גלויות 106 תל אביב. אחיות שלי, מהפכת המחירים בנעלי נשים מתחילה. בי ליידי, נעלי אופנה לנשים במחירים שקשה להאמין. בי ליידי, משה לוי 16 ראשון לציון. מיליון כיסאות. מזמינים אתכם להתחדש במבחר ריהוט גן קולקציית 2016. שמשיות, פינות אירוח לגן, מערכות ישיבה לגינה. אז חפשו בגוגל מיליון כיסאות ובואו לחנות. למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. לעבור. לעזור. חפשו בגוגל. לעבור. לעזור. ממסר, אספקה טכנית וחברת מקיטה מזמינות אתכם היום ועד יום שישי להפנינג מחירות מטורף לקראת הפסח. כלי עבודה, ציוד טכני, ביגוד והנהלה של המותגים המובילים. מקיטה, IDEP, ברונקו, ריג'יד, מחב טכנית, בלנסטון, לעובד, סיינט, פיצמן וקוקן. חגיגה של כלים, מתנות, הגרלות ומחירים מיוחדים. משלושים ושתייה עלינו, רק בממסר. הבנה 29 אזור התעשייה חולון. אל תפספסו. מקיטה, כלי העבודה הטובים בעולם. אתה קולט שהילדים הולכים להיות שבועיים בחופשה? אתה בעבודה והם הולכים לשגע אותי מהבוקר עד הערב. מה אני עושה? מה הבעיה? קחי רסקיו. רסקיו, טיפת שלווה. אישה אוהבת סדר, ידיות יפות לארון, מתקני יחסון במטבח, פרזולים יפים בחדר האמבטיה, מדגדג לך לשנות קצת? בואי להיריד הכל הבית ביד פרזול. עד סוף השבוע מאות פריטים שיעשו לך סדר בכל פינה. ידיות, מתקנים למטבח, פרזולים לחדרי האמבט, השירותים ולכל ארונות הבית. מאות פריטים במחירים מצחיקים! עד סוף השבוע יריד סדר הבית ביד פרזול. רחוב האצל 53, One Design Center, ראשון לציון. חג שמח! אביב הגיע, אירוח בא, התחדשו עם בר המים תמי 4 והפתיעו את האורחים עם מים חמים, קרים או מוגבים. תזמינו עכשיו ותהנו מההתקנה עד ערב אחד. שטראוס מים. להזמנות חייגו כוכבית 6944. למזמינים עד 14 באפריל. SR Cosmetics, מוצרים קוסמטיים פארה-רפואיים לאור הפנים. בפגישת ייעוץ חינם, 1-700-700-771. שלום, כאן שוקי ביטון, הבעלים של מסעדת שוקי הדייג בבת ים. רק אצלנו משלמים על הדג ומקבלים 14 סוגי סלטים. עלינו. טיסות הדגים המדהימות שלא תמצאו באף מקום אחר. עלינו. חומוס. עלינו. סלט הירקות הענק שלנו. עלינו. מטוגנים. עלינו. שמעתם נכון, הכל עלינו. לכם רק נשאר להגיע רעבים. שוקי הדייג, מסעדת דגים ובשרים. בן גוריון, 71, טיילת בת ים. אני שוקי הדייג, 100.
ברשת בונית הדמאס מבצעים חגיגיים. 2+1 על מגוון חזיות. בקניית חזייה תקבלי תחתונים יוקרתיים מתנה. ובקניית בגד ים מקולקציית 2016 תקבלי פריאו מתנה. Seven one five.